השגחה פרטית מלווה כל יהודי מרגע לידתו ועד אחרית ימיו. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם שלנו לפי הבנתו וטובתו. שעה סיפרה לי צדיקה שרבה עם בעלה. היא אומרת, איזה כאב יש לי, איזה צער יש לי. אמרתי, תדעי לך הכל טובתך. לך תדעי איזה מחלה הוריד ממך עכשיו. אי אפשר לדעת. אדם שאוכל, שמקבל איסורים, הוא לא יודע איזה מחלות מורידים ממנו. יכול להיות שהוא צריך למות היום, יכול להיות אחד הילדים להיפגע, אבל הוא קיבל איסורים. רבותיי, צריכים להבין, השגחה פרטית מלווה כל יהודי, מרגע לידתו עד אחרית ימיו. והקדוש ברוך הוא מנהל את עולמו לפי הבנתו, לטובת האדם. גם כשהדבר נראה לו רע, בעצם הוא רק לטובה. אם אדם ימתין בסבלנות, אם אדם ימתין בסבלנות, הוא יגלה עד כמה הכל היה בסוף רק כך לטובתו ולהצלתו. ועל ידי כך הוא יבין למה פגע בו גם מידת הדין. לפנינו מעשה שהיה בסוף מלחמת העולם השנייה, שימחיש לנו עד היכן הדברים מגיעים. שארצות הברית החלו להילחם נגד הנאצים, תקופה בין 1942, אני חושב שכבר התחילה הנסיגה. הנאצים התחילו, איך אומרים, למחוק את המחנות של השואה, שלא יראו את הפשעים שלהם. והתחילו גם חלק מהם, גם, איך אומרים, לסוג מכל החזיתות, חשבו לכבוש את העולם, לאט לאט התחיקו אותם עד שהגיעו כבר לגרמניה. והגרמנים לא רצו שיראו שהם פושעי מלחמה, מה הם עשו ליהודים. התחילו לנקות. התחילו לרצוח יהודים, לעשות בורות, לקבור יהודים. אחד המחלות שאנחנו עכשיו מדברים עליהם זה ברגן בלזן, שבגרמניה. המצב במחנה היה מאוד קשה. רעב, צמא, מחלות. היו רק חלק מהצרות שעפפו את יושבי המחנה, רבותיי. המחנה היה מחולק לאגפים. באחד מהם, באחד האגפים, היו גם חיילים רוסים שבויים. בוקר אחד הגיעו הנאצים לאגף הזה שהיהודים והרוסים ביחד, והכריזו, אתם יודעים, עוד כמה ימים יבואו ארצות הברית לפה, אנחנו רוצים שתספרו להם כמה טוב היה לכם. לכן, רבותיי, הבאנו לכם לחמניות טריות. לחמניות טריות, כדאי לכם לאכול. אתם יכולים לאכול כאוות נפשיכם, כדאי לכם. רבותיי, הרעב ששרר במחנה הנורא, בלתי ניתן לתיאור. אחד היהודים שניצול משם מספר שבמשך 5 שנים כמעט ולא אכל. כל מחשבתו הייתה נתונה רק לשאלה. לשאלה איך להשיג אוכל. אם היה נשאל באותו הזמן, מה היה מעדיף, להשתחרר או לחמניה? היה מבקש לחמניה. המוח נעשה אטום. ולא היה מסוגל, לא היה מסוגל לחשוב רק על אוכל. אותו יהודי נעמד בתור. וכשהביט על סל הלחמניות, ראה שלא נותרו בו הרבה לחמניות. התעורר בליבו החשש שאיכשהו יגיע יגמרו הלחמניות. איך אפשר? המחשבה הזו גרמה לו לדפיקות בלב. והוא אמר, ריבונו של עולם, תעשה שאני אקבל לחמניה. התור מתקדם, 6 אנשים לפניו, הוא מביט וראה שנשארו 7 לחמניות. מה שזה אומר שהוא יזכה בלחמניה האחרונה. רבותיי יקרים, הוא מגיע ללחמניה האחרונה. אומנם קטנה, אבל מה? גם טוב. הוא אמר, רגע, רגע, הגרמני שנתן לי את הלחמניה לא ראה אותי. הוא בדיוק הסתובב להביא את הסל לחמניות, הוא גם לא מסתכל, הוא נותן לאחד-אחד וכולם עוברים. אז הוא נעמד במקום. וכשהוא נעמד במקום, רבותיי, הגרמני ממשיך לחלק, והוא לקח עוד אחד. 2 לחמניות יש לו, רבותיי. הוא רץ לחדר שלו, היה מבסוט. איך שהוא בא לאכול, רבותיי, לפתע הוא מרגיש שזה יד לופתת את צווארו, וכל מאיים לוחש לו באוזניו ברוסית, ראיתי אותך יהודון, ראיתי אותך. הוא מסתכל מהדובר, רואה שזה לא היה נאצי, זה היה איזה רוסי שהיית לו בחדר. ענק, ממדים. אמר, תן לי את הלחמניה השנייה. היהודי אומר, שמע, אנחנו אסירים, אני אסיר כמוך.
אמר, לא נותן לך את הלחמניה שלי. אמר לו, כן, אם כך אתה תיתן שתי הלחמניות. תפס אותו הרוסים עוד שני בריונים, הכניסו אותו לצריף, הביאו לו שם מכות. הוציאו כמעט את נשמתו, רבותיי. הם היו בטוחים שהוא מת. הוא היה רזה, מקל, מה יש להרוג אותו? כמה בעיתות, נגמר הסיפור. ונטלו ממנו את הלחמניות והלכו. היהודי הרגיש את הצל של מלאך המוות. ולפני שהוא מרגיש שהוא מת, הוא אומר, ריבונו של עולם, 5 שנים לא לקחת את הנשמה שלי. עכשיו באת לקחת אותו, בדיוק כשאנחנו הולכים להשתחרר. וכך הוא מעלה טענות לפני הקדוש ברוך הוא. ומשהו מתעורר מאלפונו, פתאום הוא רואה את השם מזורחת, הוא לא יבין איך יכול להיות. 5 שנים הוא לא התעורר כשהשם מזורחת. הנאצים היו מראים את כולם, ב-4 לפנות בוקר למסדה. ומי שלא קם, לא זכה לקום יותר. איך ייתכן שעכשיו הוא רואה שם מזורחת שהוא מתעורר? לאט לאט חדרה למוחו, רבותיי, הכרה. הנאצים כבר אינם נמצאים כאן, הם ברחו ברוך השם. אבל למה קרה זה שקט פה? הוא מסתכל סביבו ורואה שכולם מתים. הלחמניות היו מורעלות, שמו להם ציינית, ציינית, אני יודע כמו זה. אבל עליו נגזר לחיות, רבותיי. לכן הקדוש ברוך הוא דאג לו שיקחו ממנו את הלחמניות ויתנו לו מכות, כי הנאצים עברו בחדר חדר לראות שכולם מתים. והם גם חשבו שהוא מת. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לו מכות, כדי שיוכל להמשיך לחיות. רבותיי, מידת הדין פוגעת בנו, אבל תדעו לכם, זה הכל טובתנו. יהיה רשוי שיזכה להבין את הנקודה הזאת. קומן דוד השם, נקרא בעלי. בשוש מלך המושיח בו.